לפני סיום אני רוצה לדבר איתכם על העולים מאתיופיה, שמרגישים מקופחים. כאשר עם גל הפליטים שנוחתים בארץ, עדיין מתקשים מאוד להביא את קרובי המשפחה שלהם. לפני שנדבר עם שרה פסח, שמשפחתה נמצאת באתיופיה, אני רוצה להראות לכם דברים שאמרה שרת העלייה והקליטה, פנינה תמנו שטה. אנחנו לא מתייחסים לפליטים, עזוב רגע יהודים, לא יהודים, פליטים מאפריקה לא יקבלו את היחס שמקבלים פליטים מאירופה, ומי שאומר שזה לא נכון, כנראה חי בהכחשה מסוימת. אבל אני אמרתי את זה באמת בעצם מה שאת אומרת, שהיחס גם של מדינת ישראל ושל חברייך לממשלה ליהודים שבאים מאפריקה, הוא שונה מאשר יהודים שבאים מאירופה? תראה, שאני נשבעתי לממשלה, אני גם נשבעתי לפעול למען יהודי העולם וזכאי חוק השבות, בנאמנות, בנחישות ובשוויון. כן, אני רוצה להגיד ערב טוב לשרה פסח, שבני משפחתה נמצאים באתיופיה. את שומעת את הדברים של פנינה תמנו שטה. אנחנו רואים את ההתנהלות של הממשלה כלפי סיטואציה מסוימת מול סיטואציה אחרת. אני חייבת להגיד לך שבימים האחרונים, אל מול הסיקור הבלתי פוסק שהיה על המלחמה בין רוסיה לאוקראינה, שאלתי כמה פעמים שאלה אחת. יש מלחמה שמתקיימת באתיופיה. יש שארית של עם ישראל ושארית של יוצאי אתיופיה, יהודי אתיופיה שנמצאים באתיופיה. לא ראיתי התגייסות של העולם או של המדינה להעלות את המשפחה, מניחה שגם את המשפחה שלך, להפך. רק הרמת קשיים על הדבר הזה. כן, אז ראשית, ערב טוב. ערב טוב. אני רוצה לבקש ממך, לוסי, דווקא ממך, לא ליפול לנקודה היהודית, אוקיי? יש פה נקודה יהודית מאוד חשובה, אבל יש פה גם נקודה הומנית מאוד, מאוד, מאוד חשובה, שמתעלמים ממנה. לגבי היהודים, אנחנו מדברים על יהודים שמחכים עשרות שנים, עשרות שנים לעלייה, והם לא עולים. הם לא עולים לא כמו יהודי אוקראינה, ולא כמו יהודי פריז, ולא כמו אף יהודים במקום אחר לבן, מדינה לבנה בעולם. כן, מדינה לבנה, כן. אגב, גם כשאני הגעתי, את יודעת, הרבה פעמים אנחנו שומעים את הביטוי, תגידו תודה שהביאו אתכם. לא, לא הביאו אותנו. ההורים הגיבורים שלי והדוד הגיבור שלי, פרד אקלום, היה צריך להיות כל כך תאוזתן כדי להביא אותנו לפה. אף אחד לא הביא אותנו. אז זה אחד. ונהפוך הוא לא רק שלא הביאו אותנו, הערימו קשיים. גם בזמנו, ב-79, אני עליתי, הגעתי הנה ב-79, בהיותי בת שנתיים וחצי, וגם אז הערימו המון קשיים. הסיפור התגלגל שנים עד שהייתה התערבות אמריקאית. כולם פה חושבים שלוחמים ישראלים, נכון, הם לקחו חלק במבצעים, אבל לא היה רצון להביא אותנו מעולם. אוקיי? את היהודים השחורים אין רצון להביא מעולם. בסיפור של יהודי טיגרי עכשיו, ואני בכוונה אומרת טיגרי, מכיוון שיש פה עוול כפול ומכופל. הם הופלו במשך עשרות שנים, אחרי שהמדינה עשתה את הפשע הזה של להעביר את סיפור העלייה, את עניין העלייה של יהודי אתיופיה בכלל לידיים פרטיות. זה לא קורה בעלייה, בשום עלייה אחרת. וכשהמדינה עושה את זה, נכנסים לסיפור הרבה אנשים והרבה דברים שעושים את כל מה שלא צריך לעשות. מה שהיום השאיר את יהודי טיגרי שם. אנחנו מדברים על זכאי חוק השבות, אנחנו יודעים על נרצח אחד, אנחנו לא יודעים כמה נרצחו ברצח העם הזה, וזה רצח עם. זה רצח עם, זה לא מלחמה, זה רצח עם. כן, הדיווחים מדברים על יותר מ-9,000 נרצחים בשנה האחרונה. מאז 2020, מאז שהתחילה בעצם הלחימה, מלחמה. חצי מיליון. חצי מיליון. של נרצחים, 600,000 פליטים לסודן, 2.5 מיליון עקורים בתוך טיגרי שנפלטו, שנעקרו מבתיהם באזור מערב טיגרי אל צפון טיגרי. אף אחד לא מסתכל לכיוון שלהם.
אחד לא מסתכל לכיוון שלהם. כשאנחנו כאן מתחננים לסיקור, את אף אחד זה לא מעניין. כשאנחנו כותבים מיילים והודעות ומחאות, את אף אחד זה לא מעניין. למה? אני חושבת שאת עונה על התשובה בעצמך. את עונה על השאלה כן, בעצמך. כן. תשמעי, אנחנו עברנו שנה וחצי. אני באמת, אני לא רוצה להתפוצץ פה של צער ותסכול וחוסר עוני וכאב שאין לתאר אותו. אין לתאר אותו. וכשאת שומעת על דיווחים כל הזמן בכלי תקשורת זרים, על התערבות גסה של מדינת ישראל, בתוך העיסה הזאת. ואת שומעת על זה שראש ממשלת ישראל טס לאוקראינה ורוסיה לשיחות פיוס, שזה נהדר, בלי שום טיפה ציניות. זה נהדר. אבל שם צריך לפייס. שם לעומת זאת, כשמדובר בחיי אפריקאים, בחיי שחורים, אפשר וצריך אפילו לעזור להם לקטוש אחד את השני. וזה פשוט נורא. זה הצביעות הישראלית. כשאת דברת על לקטוש אחד השני, אני דברת מה? על, על, על הנשק החיבוק, על הנשק, על החיבוק, על התמיכה הכלכלית. כן. יכול מאוד להיות שמישהו מהמשפחה שלי נרצח בגלל סיוע ישראלי. ואף אחד לא יוצא להגיד לנו שזה לא אחרת. אני כתבתי וצלצלתי. אף אחד לא תורח להגיד, יקירתי, זה לא ככה. בואו נסביר לך את הסיטואציה. כשעומד בספטמבר האחרון, ראש ממשלת ישראל, מר נפתלי בנט, בעצרת האום, ואומר בצדק על העולם לפעול כדי למנוע את התחמשות איראן, כמה שעות לפני כן עומד גדי יברקן, חבר כנסת בישראל, מדבר בשמי, בשמך, בשם כל אזרחי מדינת ישראל, בשם כנסת ישראל, בשם ממשלת ישראל, ואומר, אנחנו מוכרחים לתמוך בממשלת אתיופיה. זו שמבצעת רצח עם. איפה האיזון פה? למה? כי את הישראלים אסור לרצוח, נכון? אסור לרצוח אף אחד. אבל החיים של בני עמי בטיגראי לא שווים? את... יודעת, אני רוצה לשאול אותך שאלה, שאולי היא קצת לא פשוטה. עד כמה את מרגישה יהודייה בימים אלה? עד כמה את מרגישה ישראלית בימים אלה? אני לא מרגישה ישראלית בימים אלה. איך אני יכולה להרגיש ישראלית בימים אלה? אני לא יודעת אם מדינת ישראל שותפה לרצח בני העם שלי. אף אחד לא יוצא לדבר איתנו, אף אחד לא יוצא להגיד לנו, לא, חברים, זה אחרת. אף אחד לא מדבר איתנו כדי להגיד לנו, אוקיי, סיוע הומניטרי, אתם פה צווחים, שופכים את נשמתכם במחאות פה. בואו נרגיע אתכם, בואו ניתן קצת מזור לנשמה הכל כך פצועה שלכם. אף אחד לא מסתכל לכיוון שלנו. את מבינה ש... ואפרופו סיוע הומניטרי, שנייה, משהו מאוד מאוד חשוב. אם ישראל רוצה לסייע בטיגרי ולשלוח סיוע הומניטרי, היא לא יכולה, המל"ל לא יכול להתייעץ עם שגריר אתיופיה בישראל. כי שגריר אתיופיה בישראל שותה לפשע הזה. וכל סיוע הומניטרי שנכנס לטיגראי מהעולם ומהאום נשדד על ידי ממשלת אתיופיה. אז אתם רוצים לתת סיוע הומניטרי? אתם קוראים בעצם לגנב להיות בתוך החדר בשביל להתייעץ איתו על סיוע הומניטרי לטיגראי? מה אומרים לך פוליטיקאים שאת... הם לא אומרים כלום, אנחנו כלום ושום דבר. אנחנו כלום ושום דבר. חיי מיליונים. מיליונים, חיי מיליונים בטיגראי, והם לא חשובים. חיי ישראלים כן חשובים. אנחנו עם סגולה. בשם העם סגולה הזה מותר לנו לעשות הכל. וזה נורא. מרגישה עם סגולה? כאילו, על היותך יהודי, את מרגישה? ממש לא. נותנים לך להרגיש שאת חלק מהעם היהודי, או שאת מרגישה בימים אלה שאת... אני כלום ושום דבר.
כלום ושום דבר. איזה, על, על מה את מדברת? אם כשהגענו הנה היה צריך כל הזמן, לא היה צריך, אלא היהדות שלנו הייתה מוטלת בספק, והיא עדיין מוטלת בספק. כן? ואם כישראלית, אף אחד לא רואה אותנו ולא שומע את הזעקה שלנו, אבל כן אפשר לרוץ ולהתגייס לאוקראינה, וזה נהדר בלי שום ציניות. זו ארץ ישראל שהכרתי. זו ארץ ישראל שאהבתי. אבל מה קורה פה? מה זה הצביעות הישראלית הזו? זו צביעות ישראלית או שזה גזענות? זו צביעות ישראלית. ואם אנחנו נכנסים בתוך העניין של יהודי תיגרי, זו גזענות. הערמת קשיים בלעלות אותם ארצה, בלעלות אותנו ארצה, זו גזענות. והצביעות אני אומרת כשאתה מסתכל אל מה שקורה בתיגרי, בהקשר הישראלי, ואל מה שקורה באוקראינה. זו צביעות. כאילו להראות לנו, הנה אנחנו מאוד הומני ואנחנו עוזרים, אז אני מקבלת דיווח מארגון סיוע שאני בקשר איתו, שאומר לי, שיבי, זבוב לא נכנס לפה, השקיעו מיליונים פה בבית חולים השדה. זבוב לא נכנס לשם. אף אחד לא מגיע לשם מן התופת. מה ביקשנו? מה ביקשנו להזזל? פת לחם. זה פשוט לא נתפס שיש שם אזרחים שמחכים קיבינימט לפת לחם. אז בשם הקשרים הכל כך טובים וידידותיים עם אתיופיה, ובשם המתנות שגדי עבר כאן כנראה ממשיך להעביר להם, אנחנו רוצים שיצילו חיים בישראל יודעת לעשות את זה. לא עם שגריר אתיופיה בישראל. לא. אנחנו פה חווים התנכלות ורדיפה גם כן. רצח העם הגיע לפה. אני הזהרתי ואני מזהירה עוד פעם. יהיה פה אסון. יהיה פה אסון. יש כאן את הכנסייה בירושלים של נזירים, הכנסייה האתיופית. נזירים ממוצא אתני, אמהרי וטיגרי שחיו יחד בכנסייה. כל הטיגרים סולקו. צריך לבדוק את הקשר של גדי יברקן ושגריר אתיופיה בישראל לדבר הזה, לפשע הזה. היום הם נתונים ללא קורת גג, ללא משכורת. עם צו יציאה מהארץ. אנחנו כמובן נעביר גם את ה... נבקש גם מגדי יברקן תגובה גם לדברים האלה. בוודאי. את יודעת, מה מספרת לך המשפחה שלך? אנחנו לא יכולים ליצור איתם קשר. אין קשר. אין תקשורת. אין דרך ליצור איתם. הם מנותקים מהעולם. אין דרך ליצור איתם קשר. אנחנו לא יודעים מי בחיים, מי לא בחיים. מה? שרדו את ההפצצות ומחכים לפת לחם? אולי... נהרגו כבר כולם בהפצצות. כל פעם שאנחנו שומעים הפצצה במקום X, בשירה, למשל, בני המשפחה של, של ההורים, הדודים של אבא שלי חיים בשירה, אז אנחנו אומרים, וואו, הנה, עוד סיכוי שהם לא בין החיים. אבל זה לא רק המשפחה שלי. זה עם שלם שמתעלמים ממנו. זה עם שלם ש... באמת, אני כבר לא מוצאת את המילה לאכזריות. והטיגרים הם אותם אלה. אני לא יודעת מי לוחש שם. מי היועץ הגיאופוליטי במשרד החוץ. אבל אני פה כדי להזכיר לאלה שאולי שכחו. שמי שהיה ותרם והיה חלק כל כך חשוב בביטחון ישראל, באתיופיה, והמבין יבין על מה אני מדברת, אלו היו הטיגרים במשך 30 שנה. היום תוקעים להם סכין בגב, אולי תרתי משמע. את יודעת, הרגשת התסכול הזאת אי פעם עוברת? היא לא תעבור. אני יודעת שהיא לא תעבור. לצערי הרב, אני הורדתי את הדגל מהבית שלי. איך אני יכולה להזדהות עם הדגל הזה? כשהבן שלי, בן 16, שואל אותי, כשהוא רואה את כל התסכול ואת כל מה שעובר עליי בשנה וחצי האחרונות, הוא לא דיבר הרבה. הוא לא דיבר הרבה, כי הוא כזה, כי הוא לא מדבר הרבה. אז שאלה אחת כואבת הוא שאל אותי. אמא, את עדיין רוצה שאני אתגייס לצבא?
מה ענית לו? שאני לא יודעת. שאני לא יודעת. זה כל כך עצוב. מאוהבי המדינה הזו הייתי. כן. גם בינינו יש טובי הארץ. אנחנו כאור, אבל גם בינינו יש טובי הארץ. אין סתירה. את יודעת, אני כל כך מבינה את מה שעובר עלייך. אני כל כך מבינה את התסכול שלך. ואני כל כך מבינה את הרצון שלך, את הקרע שלך, בין האהבה הגדולה שיש לך למקום שאת חיה בו וחלמת להגיע אליו, לבין איך המקום מתייחס אלייך. ואהבתי אותה. אהבתי אותה, חינכתי ואני מחנכת את ילדיי לאהבת האדם, לאהבת הארץ. אבל אני חושב לאהבת כל אבן ופינה פה. תראה, אמרתי, כמו שאמרתי לך, אני מבינה אותך מאוד. אל תיפול רוחך, כמו שאומרים, רוחך, מהאטימות. ומהגזענות. אבל זה כל כך הרבה, לוסי. אני יודעת. זה כל כך הרבה, ואנחנו מדברים פה לא על אי כניסה למועדון. בחיים. אנחנו מדברים פה בחיים ומוות. אבל את בסדר. זה מה שאני רוצה להגיד לך. תודה, לוסי. את זאת שמחנכת את הילדים שלך על עברון צבעים שכולם מדברים עליו, אבל לא מיישמים אותו. את זאת שמחנכת את הילדים שלך על לאהוב את האדמה שלך, למרות שלפעמים, והארץ שלך, למרות שלפעמים הארץ שלך לא מראה לך סימנים שהיא לא כל כך אוהבת אותך. ואת זאת שגורמת למדינה הזאת לראות הרבה יותר יפה ממקומות אחרים בעולם. עם כל הצניעות אני באמת, באמת מאמינה בזה. אני באמת, תשמעי, אני רוצה, אני בדיוק המאפר, אני אמרתי לו משהו. הייתה לנו שיחה קצרה ואני אמרתי לו דבר כזה. כשאני מלווה את שלושת ילדיי בבוקר, יש משפט קבוע שאני אומרת להם. לעבר ליום טוב, איחול ליום טוב, אני אומרת להם, אהובים שלי, תנסו לעשות היום דברים טובים למען האחר. ואם לא הצלחתם, המינימום, המינימום שאתם עושים, זה אתם לא פוגעים באף אחד. זה המנטרה. אז אני יותר מזה אומרת לך, התשובה בפעם הבאה שהבן שלך ישאל אותך, תגידי לו כן. אני רוצה שתלך לצבא. אני לא יודעת. אני כרגע מאוד מבולבלת. כי אתה תהפוך, כי הוא יהפוך את ה... בגלל החינוך שלך, בגלל מה שאת עשית לו, בגלל הערכים שאת נותעת בו, הוא יהפוך את המקום הזה ליותר בטוח. ואני ארגיש יותר בטוחה כשהבן שלך יהיה שם. זה מאוד מחמיא לי, לוסי. מאוד מחמיא לי, מאוד מחזק. יחד עם זאת, אני יודעת שאני מאוד מאוד מבולבלת. אנחנו עוברים תקופה יוצאת היגרי בישראל, עוברים תקופה שאני אומרת, עוד ההשלכות. אנשים לא מבינים את זה. לא, אנחנו נהיה פוסט-טראומטיים. אנחנו בטראומה עכשיו. אני חושבת שאנשים, כמו שאמרתי, אנשים אוהבים לדבר על זה שהם עברי צבעים, ואנחנו לא באמת עברי צבעים. אנחנו לא, אנחנו בוחרים להיות עברי צבעים. כן. ואני חושבת שמי שרוצה להסתכל על המדינה הזאת בעיניים, צריך להסתכל גם על העיניים הגדולות והיפות שלך. תודה רבה. ואני באמת, אני רוצה... ולהסתכל על האמת, כי זאת האמת. תודה. ואלה הצבעים שיש במדינה הזאת גם. לוסי, זה כל כך החיזוק הזה שאנחנו צריכים. זה כל כך האוזניים האלה שאנחנו... אני לא רוצה להתפרק פה מבכי, אבל אלה אוזניים. שכל כך ייחלנו להם שנה וחצי, שאף אחד לא מקשיב לנו. כל הדלתות נטרקות. זה פשוט בלתי אפשרי מה שעברנו ומה שאנחנו עוברים. ועכשיו, באמת, אני מנצלת את הבמה הזאת. הבמה שלך. ואני אומרת, אביאו את יהודי תיגראי. אנחנו לא יודעים מה עוד נותר שם. זה לא ייתכן שחלקם זכאי חוק השבות, והם מחכים שם 20 שנה ויותר. זה פשוט לא ייתכן דבר כזה. דבר שני, בואו תעזרו לנו להציל חיים, להגיש סיוע הומניטרי.
לא דרך גדי יברקן ולא דרך שגריר אתיופיה בישראל. יש פה סתירה. דברו איתנו. אנחנו נקשר אתכם לאנשים הנכונים. שרה פסח, קודם כל, אני אאחל לך חג חירות שמח. לקראת חג הפסח שמתקרב אלינו. אחד משמות הפסח, אני חושבת, אחד משמות המשפחה שלך זה חירות. וכנראה בגלל זה את נלחמת על החירות. תודה רבה שבאת. רוצה לאחל לכל... הרעיון הזה, כמובן, אני גם מצרפת אתכם לכל בבית. לכל אדם בעולם חירות. באמת, חירות אמיתית. אז אני מצרפת אתכם בבית גם לעשות בעצם שיתוף לרעיון הזה שראיתם עכשיו, לדברים ששמעתם. דברים לא פשוטים, אנחנו כמובן גם נעלה את הרעיון הזה בנפרד. תודה רבה לך. אנחנו נביא כמובן את תגובתו של גדי יברקן לדברים האלה בתוכנית הבאה שלנו ביום רביעי בשידור חי. שרה פסח, תודה רבה לך. תודה רבה, לוסי, ותמשיכו עם זה. זה לא נגיעה וגמרנו, בבקשה. תודה. רק תישארי איתי בינתיים.